ישראל ישעיהו היה שר הדואר אז, מטעם המערך, אבל הוא היה תימני, לא אשכנזי. כל פנים הוא פתח את דיבר, מי שלא מאמין בניסים, אינו יכול שלא להודות שמלחמת ששת הימים הייתה נס גדול. רות בונדי כתבה אז שאי אפשר לכתוב מאמר או כתבה או מה שלא יהיה בלי להזכיר את שמו של הקדוש ברוך הוא, או לפחות להזכיר את שמו להזכיר שזה נס. וגם אפיקורסים נהיו מאמינים. אני רוצה כמה ניסים לנתח אותם. אני לא אביא את כל הניסים כיוון שהיו אינסוף ניסים, אבל מה שאני כן רוצה לדבר על כמה נקודות חשובות שאני חושב שהם ניסים מיוחדים, דברים מיוחדים. כמה דברים שהיו מיוחדים. אז יותר נכון לא ניסים אלא השגחה פרטית, דברים שלא טבעיים. היה ניצחון באוויר בפסח, בסביבות פסח. הסורים עשו בלגן בצפון, וישראל התקיפה את סוריה, הפילה 7 מטוסים. והמטוסים גם חגו בשמי דמשק. הפילו פחד על הערבים. רוסיה ניצלה את זה. רוסיה שכנעה שאנחנו רוצים להתקיף בסוריה, להפיל את המשטר. והלכו גם למצרים ושכנעו את מצרים להצטרף לעסק הזה. מצרים התחילה להעביר כוחות לסיני. היה בין ישראל לבין מצרים הבטחת השייס. כל ההתחלה אני חושב שישראל הפציץ את סוריה, זה ההתחלה? התחלה של מלחמת ששת הימים, אני תולה אותה בפסח, בסביבות הפסח. שהפציצו את סוריה, זה ההתחלה? זה עוד לא התחלה בכלל, זה מה שמגלגל, אני רוצה להראות איך שהדברים מתגלגלים. איך שהקדוש ברוך הוא מגלגל דברים, שיש שלב אחרי שלב, מעשה אחרי מעשה. אני מדבר על אפריל, זה היה ביוני. כן, זה יהיה. זה היה באייר, אני מדבר על לפני פסח, מה שהיה. כן, זה נשאר בהתחלה, לפני פסח היה משהו, איזה תקרית בצפון עם הסורים. והסורים הביאו מטוסי קרב, וישראל התקיפה אותם, הפילה להם 7 מטוסים. וגם טסה מעל דמשק, להראות לסורים שישתקו, שאנחנו יכולים לעשות להם בעיות. זאת הייתה פגיעה ברוסיה. מטוסים רוסים הופלו על ידי מיראז'ים צרפתיים. הנשק הרוסי קיבל סטירת לחי. הרוסים לא אהבו בזה בשתיקה. זה לפני פסח. זה היה בזמן הפסח, בסביבות הפסח. 6 לאפריל זה היה, אז התאריך הלועזי נמצא, אבל את התאריך העברי אני לא זוכר. אני זוכר שזה היה בסביבות הפסח. אני רוצה לקשר את זה לניסן, בניסן נגאלו בני ציון עתידים לגאל, אז מלחמת ששת הימים אני קושר את זה לניסן. את רוסיה לגוג ומגוג, כי הרוסים פה קיבלו מכה. זה לא רק הערבים קיבלו מכה. הרוסים פה ציידו את הערבים, גם לימדו אותם להילחם, וגם בנו להם את האסטרטגיה, את העמדות, לפי הדוקטורינה הרוסית. הכל היה בנוי לפי שיטה רוסית, עם מומחים רוסים וגם קצינים כנראה, אולי קצינים גדולים רוסים היו גם כן בעניין. כשהערבים קיבלו סטירת לחי, זה היה סטירת לחי גם ברוסיה. אני לא יודע אם אתה יודע את זה, זה כבר 46 שנים, זה הרבה זמן. לא היית בעולם אולי. הייתי ילד. היית ילד, אבל להבין את המשמעות, אני לא יודע אם הבנת את המשמעות.
שמשהו... הרוסים קיבלו סטירת לחי. כן. מצד אחד הרוסים קיבלו סטירת לחי, מצד שני הכבוד של היהודים בעיני הגוי עלה. הם תמיד הסתכלו עלינו כאנשים חלשים והוגים. אצל הגוי כבוד יש למי שיש כוח. לא מוסר, לא מישהו איש מוסרי זה הכבוד. הכבוד אצל הגוי זה מי שיודע לתת בשיניים. כשראו שהיהודים הם חזקים, אז הם התחילו לכבד את היהודים. הרבה גויים פשוטים. מצד אחד, אנטישמים זה הרגיז אותם עוד יותר, אבל מצד שני גם היה כבוד ליהודים. שם התחיל כבוד ליהודים. כי הרגישו שרוסיה קיבלה מכה ליהודים. גם היום... אבל הגיעו על דמאסק, לא עשו לדמאסק שום דבר. לא, זה היה זה... על האדמה היה תקרית, ירועים אחד על השני, הסורים הרימו מטוסים, ישראל הפילה 7 מטוסים, זה היה סטירת לחי ראשונה. אז הרוסים חשבו, כנראה רצו לנקום בנו, ככה אני מתאר. אני לא יכול להבטיח לך שאני אומר אמת, כי אני רק בונה את השקפה שלי על העובדות מתוך תיאוריה. מה שאני רואה את העובדות, איך אני מפרש אותן. מה שהגיעו על הדמאסק, זה סתם היה כזה להפחיד קצת, לא עשו שום דבר לדמאסק. עוד לא התקדמו, לא, ירו אחד על השני. אולי השתיקו כמה עמדות, אני לא יודע, מה בדיוק היה שם על הקרקע, זה לא ברור. זה לא היה כל כך חשוב, כמו זה שהפילו להם 7 מטוסים. כשהפילו 7 מטוסים, זה היה רציני. וכבוד הרוסי נפגע מאוד. לישראלים לא נפל אף מטוס. אם אתה רוצה לדעת, אז היה לנו 3 פעמים מלחמה עם רוסיה. מיד אחרי זה היה מלחמה. הרוסים מאוד נפגעו, אז הם חיממו את הערבים כנראה לנקום בנו, כדי להרים את הכבוד של הרוסים בחזרה. אני לא יודע אם... גם היה מעניין מאוד. ביום הראשון של המלחמה, הרדיו של הערבים בישר על ניצחונות גדולים שלהם. וברוסיה, הרדיו של רוסיה שמח מאוד. הוא חשב שזה נכון. הוא שיבח את הנה הגנגסטרים מקבלים את מה שמגיע להם. אחר כך, כשנודע האמת, אז הם רצו מיד להפסיק את המלחמה. זה גם היה חלק מהנס. שהקדוש ברוך הוא כאן הכניס את הדברים מעניינים מאוד, שדווקא הערבים פרסמו. אתה יודע שהערבים פרסמו ביום הראשון על הניצחונות הגדולים של תל אביב בוערת, חיפה הרוסה. זה מאוד מעניין כל המהלך ההיסטורי כאן. אז לדעתי מהלך היסטורי התחיל עם פסח. עם המטוסים שהפילו להם, 7 מטוסים. זה פגיעה גדולה בפרסטיג'ה הרוסית, ש7 מטוסים רוסים נפלו ואף מיראז' בה. אז הם רצו כנראה לנקום. הם פרסמו שישראל רוצה להתקיף את סוריה, וחיממו את הסורים, וצירפו לכך. שר החוץ הרוסי הלך למצרים ולא יודעים מה הם דיברו שם. זה מזכיר לנו גם כן את הסכם ריבנטרופ-מולוטוב, שהרוסים היו עושים דברים משוגעים קצת, לא קצת. הם הורסים את העולם. כמו שעשו את הסכם ריבנטרופ-מולוטוב. בסופו של דבר זה עלה לרוסיה ביוקר מאוד. אתה מכיר את ההיסטוריה שהרוסים הלכו עם הגרמנים ביחד בהתחלה? כן. אז זה התחיל ככה, והוא הכניס צבא לסיני. ואז בין ישראל לבין מצרים היו עמדות של האו"ם, בגלל כשישראל הייתה מסוגה, הכריח אותם לעזוב את סיני, אחרי מלחמת סיני ב-56, כשכבשו את סיני, פתחו את הדרך בשער המשך, היה עמדות של האו"ם,
לשמור על המעבר החופשי באוניות. הוא נאצר הודיע לאום לעזור. אולי הוא חשב שיהיה משא ומתן ויהיה גיבור. הוא טנט, עזב את כל העמדות בת אחת. אמר לנאצר, או שאתה עוזר אותנו, או שאנחנו עוזרים את הכל. נאצר אמר, טוב, תעזבו את הכל. זה כבר, עזבו את הכל, ואז הוא אמר שאוניות יהודיות לא ייסעו יותר בשער דרך מפרץ העקבה, מה שנקרא, הים האדום באילת. סוגר את הדרך, לסגור את הדרך לאוניות ישראליות. זה הכרזת מלחמה למעשה, אבל ישראל עוד לא ראה את זה בהכרזת מלחמה. אחר כך... העניין שאום יצא, אז הם מבינים שהם יוצאים זה גורם למלחמה. אז הם מבינים זה מה... לא יודע מה היה שם... אנטישמי, מה טיפשי, מה זה... זה יד השם, שבבת אחת עשו את כל העמדות. הצבא המצרי יכול היה עכשיו להתקרב לגבול ישראל. קודם היה הפרש, היה מרחק, היו עמדות של האום מפקודות בין הצבא היום המצרי לצבא הישראלי. עכשיו הצבא המצרי כבר תפס את העמדות של האום. הכריזו, אז זה כבר היה ברור שיהיה מלחמה. ישראל גייסה את הצבא. הערבים היו בטוחים שגם כן, כנראה שזה ירוס את ישראל, אי אפשר להישאר כשכל העם חיילים. צריך להמשיך את הכלכלה של המדינה, את החרושת, את כל העבודה. אפילו, זה היה, זאת אומרת ככה, בוא נראה, התחיל העניין הזה עם המפלה של 7 מטוסים. המשיך, כשהוא ביקש מהאום לפנות עמדות, אז האוטנט אמר לו, או הכל או כלום. אז הוא כבר, הכבוד שלו לא היה יכול לסגת חזרה, אז הוא אמר, טוב, תפנו את הכל. הוא כנראה לא רצה את זה. אבל כשזה כבר התגלגל כך, אז הוא כבר ראה ניצחונות מסוימים, שנהיה גיבור, אז הוא כבר החליט לסגור ממש את המבצרים שם, וכבר הבין שכבר אין מה לעשות מלחמה. הם חיכו למלחמה מצידנו, כי כל העמים מגויסים, היו בטוחים שיש מלחמה, וגם ידעו את היום. חיכו למלחמה ביום שני. שפרצה המלחמה ביום שני. מה עושה הקדוש ברוך הוא כדי שננצח? בחר וף? חבר. הם חיכו באמת, הם חיכו לנו. יש פה בעיה מעניינת מאוד, הם חיכו לנו. הם לא הבינו מה קרה. אני אקריא לכם מה שחסן אייכל אמר. אני אקריא לכם טוב. שאלה שאין התשובה, מדוע שהוא כל קציני המפקדה הכללית של כוחותינו באוויר? אני אקריא לכם אולי את חסנין אייכל, השם הזה היה עיתונאי קרוב לשלטונות שהוא היה מאוד מפורסם. אז הוא כותב ככה, מדוע היה הדמיון האסטרטגי שלנו מוגבל, בעוד של האויב היה דמיון פורה? לא העלינו על דעתנו שהאויב ינסה לבצע במהלומה ראשונה את אשר ביצעה המפקדה האסטרטגית הבריטית ב-1956 באמצעות מטוסי קמברה אשר המריאו מבסיס בקפריסין. מה שעשה האויב בשנת 1967 אינו שונה מהתוכניות שהותוו נגדנו על ידי המפקדה הבריטית הצרפתית בשנת 1956, אלא בדבר אחד, מבצע הנחתה בפורט סעיד. התוכנית הייתה זהה, תחילה מהלומה של חיל האוויר, אחר כך התקדמות גייסות שריון לסיני ב3 צירים ראשיים. ביחס למהלומה האווירית הייתה סברה שהאויב לא יהיה מסוגל לחזור עליה בשל היקף חיל האוויר שלו בשל המרחק, אך למרות זאת חזר האויב ועלה. ועוד שאלה, זה אני רוצה להתייחס לשאלה השנייה שלו, של חסנין אייכל. ועוד שאלה, שאין לה תשובה, מדוע שהיו כל קציני המפקדה הכללית של כוחותינו באוויר,
באותו בוקר שחור של 5 ביוני, בדרכם מקהיר לסיני. הלא הוזהרו כי התקפה ישראלית עלולה לבוא בכל רגע, ודווקא ביום זה, היום זה היום בו ציפו לפעולות, בהתאם להערכות המדויקות ביותר, ובכל זאת המריא בשעה 8 בבוקר של אותו יום, מטוס צבאי מאחד משדות התעופה הצבאיים של יד קהיר, ובו היו הפילד מרשל עמאר, מפקד חיל האוויר וקצינים בכירים של המטה הכללי. הם היו בדרכם לשדה תעופה תמדה בסיני. המפקדים שנשארו בקהיר היו אותו שעה בשדה התעופה של קהיר כדי להיפרד מהנוסעים. ואילו בשדה התעופה תמדה המתינו לבאים מפקדי הדיוויזיות בסיני, מפקד החזית וקציני מטה. בטרם הגיעו לתמדה, קיבלו המפקדים הבכירים הודעה ששדה התעופה נתון להתקפה אווירית ישראלית. הם נסו לטוס לכיוון שדה תעופה אחר בסיני, אבל גם זה היה נתון להתקפה. לא היה איפה מנוס מהחזרת המטוס לקהיר ונחיתתו בנמל התעופה הבינלאומי של קהיר. לאחר שהייה באוויר של שעה וחצי, בפרק זמן זהירו דברים ששמו לה על כל אפשרות לנקיטת יוזמה למען הזנקת כוח ההלם השני. אותו היינו צריכים להזניק. בואו נסביר מה קרה. הקדוש ברוך הוא במדבר, איך הוביל אותנו? בעמוד ענן. גם כן המבצע האחרון של ישראל בסיני קראו לזה עמוד ענן. לא יודע אם בכוונה הם קראו לזה עמוד ענן, על כל פנים היה עמוד ענן במבצע של, במלחמת ששת הימים היה עמוד ענן גם כן. מה היה? עד 4 בבוקר המטוסים של המצרים היו באוויר. למה? ב4 בבוקר הם הבריאו. מקובל שמתקפה אווירית מתחילים עם אור בוקר ראשון. למה? כשאתה בא מכיוון השמש, אז לא רואים אותך, כי השמש מסנדרת, מפריע לך לראות. אז ההתקפה של חיל האוויר תמיד, אם רוצים להתקיף, זה הזמן הכי טוב. הם חשבו על זה, והאווירונים נסעו באוויר. מה עושה הקדוש ברוך הוא כדי לעשות סדר בעולם? היה עננים. השירות המטאורולוגי הודיע לצה"ל, אין לכם מה להתקיף, אי אפשר, לא רואים את הזאת פה, יש עננים בשמיים, ואי אפשר עכשיו להתקיף. אז ישראל לא התקיפה. היה צריך להתקיף ב4 בבוקר, כמו שחיכו להם, ולא התקיפו. ב8 בבוקר הודיעו להם, השמיים מתבהרים, תתקיפו עכשיו, וניסו את הרגע הזה. ומה קרה להם? הם חשבו שכהן מלחמה, הטייסים ירדו כבר לאכול, וגם המפקדים כבר עלו למטוס סתם לנסוע, כי חשבו שבאותו יום לא תהיה מלחמה. זה ככה סדרה כזה. זה אחד הניסים המעניינים שלא שמו לב לזה כל כך. רק לאחרונה, בשנים האחרונות דיברו על הנס הזה. שבדיוק השירות המטאורולוגי צפתה את העננים, וזה שינה את הכל. זה מתאים מאוד, כי אני קורא כאן שב4 בבוקר המטוסים שלהם היו באוויר. אז מה קרה ב8 בבוקר? ישראל התקיפה. כן. הם לא חשבו, כולם כבר היו בחדר אוכל. הטייסים של מצרים היו בטוחים שהיום אין מלחמה, שהמלחמה תתחיל רק ביום שלישי הבא. חשבו שאין ביום. כי ההתקפה תמיד באה בבוקר. כן. ולא יכלו לעשות בבוקר, כי היו עננים. יש ברוך הוא שם עננים כדי שישראל תחכה עד 8 בבוקר. במקום 4 תלך תתקיף ב8. בנץ החמה, תמיד שזה חמה כזה... ברור, כשמתחיל השמש לצאת, אז 4 בבוקר זה נץ החמה. אז הטייסים באמת חיכו ליהודים. ואם היה מתקפה אז היה הרבה יותר קשה. מי יודע כמה קורבנות היו עולה יותר. שם לא היו מחסים את זה ב40 דקות, או שעתיים וכל המפקדים הגדולים של מצרים היו באוויר, כי הם לא חשבו בכלל על מלחמה באותו יום. זה דבר שני. דבר שלישי, הערבים, לא יודע למה, פרסמו על ניצחונות גדולים. אולי בגלל שהם היו משוכנעים שככה זה יקרה, כי לפי החשבון הצבאי, הם היו צריכים לנצח. זה כנראה הטעות של הרוסים. הרוסים עשו חשבון כמה מטוסים יש לערבים וכמה חיילים,
מול המטוסים של ישראל והחיילים של ישראל, שזה היה הרבה פחות. לכן הרוסים כנראה היו משוכנעים שזה ינצחו, והעבירו את המסר הזה לערבים. באיזה שעה? מה? באיזה שעה? כל היום הערבים פרסמו... כבר ב8 קיבלו את המכה. זה מה שהוא שואל, השאלה השנייה. זו השאלה. מדוע היה ניסיון להסתיר את אבדות חיל האוויר שלנו מהשלטונות? שבידם היה להעריך המצב ולנהוג במהירות על פי העובדות המשתנות. מדוע היה ניסיון להפריז בהערכת אבדות האויב? יש שאלות וחידות נוספות שאין להם כל מענה וכל תשובה להם, דברים שאיננו יכולים להסבירם לעצמנו לפי ההיגיון והשכל הנורא. למה הם היו צריכים לפרסם שיש להם ניצחונות? רוסיה שמחה מאוד על הניסיונות, ולכן היא לא נתנה באו"ם להפסיק את המלחמה. באו"ם רצו להפסיק מיד את המלחמה. רוסיה אמרה לא, בשום אופן לא, כי היא שומעת את הניסיונות של הערבים. זה גם גרם לחוסיין. חוסיין היה תמיד זהיר. חוסיין, הם האשימו אותו כל הזמן כבוגד, כי הוא באמת היה... אנחנו עזרנו לחוסיין פעם אחת. כשעיראקים רצו להפיל אותו, המטוסים הבריטיים עברו מעל ישראל להגן על חוסיין. באיזה שנה זה? אני מנסה לזוכר את השנה... בערך. זה לפני 50 שנה בערך היה. האנגלים שלחו חיילים, ישראלים הרשתה להם לעבור דרך ישראל. המטוסים הבריטים עברו מישראל לירדן להגן על מטוסים. גם היה לנו קשרים עם עבדאללה, עם האבא. הבריטים, זה לא אנחנו. נכון, אבל היה צריך לעבור דרך ישראל, וישראל הרשתה להם. להעביר... הרשתה להם להעביר צבא להגן על חוסיין. הם קראו לו בוגד, והוא נאלץ לעשות הסכם עם מצרים, להעמיד את הצבא שלו תחת מצרים, אבל הוא לא היה צריך לתת להם, היה צריך לשחק, כמו הלבנונים שיחקו, גם הם אמרו שבכנסים למלחמה, הפילו להם באמת מטוס אחד ללבנונים, אבל הם שיחקו קצת. הם רצו, כשנודע להם האמת, הם כבר פרשו מהמלחמה. חוסיין נכנס למלחמה, אבל היה לו שגיאה. הוא חשב שבאמת הניצחונות של הערבים הם באמת כאלה, אז הוא המשיך. ואז נפלה ירושלים בידינו. הוא נכנס למלחמה. בהתחלה חשבנו שהוא רק עושה יוצאת ידי חובה, יורה, וכיוון שבאמת הוא כך התנהג. הוא לא פתר בהתקפת כיבוש. אני חושב שזו הסיבה. הוא ירה עלינו סתם, פגזים, פצצות, אבל בלי כיבוש. הם יכולו להיכנס, לא היה שם צבא כאן רציני לעצור אותו. כי עיקר הצבא היה בדרום. בדרום, הבעיה הייתה מצרים. מצרים הייתה המדינה החזקה שאיתה היה צריך להילחם. לכן גם כן הזכירו שם שמיים דווקא באזור של מצרים. המפקד של הקרב, המצרים, ישעיהו גביש, האלוף הפיקוד של הדרום, הוא אמר להם, הוא הזכיר את הפסוק, עלו והצליחו ויהיה השם עמכם. מצרים הייתה הבעיה המרכזית. שם היה הצבא האדיר, החזק. והנה, הוא כנראה הבין שהצבא הישראלי שמה תקוע, ובאמת יש להם ניצחונות, אז למה שהוא לא... בהתחלה הוא לא עשה את זה. אם הוא היה מתחיל איתנו בהתחלה היה רע מאוד. הוא רק ירה. כבש את... הכיבוש הראשון שלו היה לכבוש את ארמון הנציב של האו"ם, לא של ישראל, של האו"ם. הוא כבש את ארמון הנציב, זה היה מטה האו"ם. הוא היה או כבר יצור? כל הזמן, בגלל מלחמת השחרור, עצמאות. היצור רק מהדרום, מסיני רק יצא האו"ם. לא, האו"ם יצא מסיני, ממצרים, אבל האו"ם פה, עד עכשיו יש או"ם בירושלים. ליד הבית שלי, יש שם את מטה האו"ם. והיית לבן שם, ומול מעלות דפנה יש לך שם מתחם גדול מאוד של האו"ם. אונר"א. בצפון לא היה או"ם. אני לא יודע, בצפון אני חושב שלא היה.
רק אחרי מלחמת יום כיפור. לא, אחרי מלחמת ששת הימים בארון, אבל כן, קודם לא היה רוב. זה גרם שחוסיין נכנס למלחמה. אם חוסיין לא היה נכנס למלחמה, לא היה לנו את ירושלים, כי כל הזמן שלחו לו הודעה, אם הוא לא יתקיף, אנחנו נעזוב אותו. לא נעשה לו כלום. הבלגנו על מה שהוא ירה בהתחלה. אבל כנראה הוא נסחף, ככה אני משער שהוא נסחף להודעות של הערבים שהם מנצחים. כמו שרוסיה טעתה, זה מעניין מאוד. השאלה שהוא שואל, למה היה ניסיון להסתיר את האבדות שלהם? זה גם כחלק מהנס. וזה גרם, ככה אני מבין, שחוסיין נכנס, כי הרב זלין כותב שזה היה נס גדול, לא פתאום הוא נכנס, אחרת לא היינו קובעים את ירושלים. אז זה הנס שמיוחד כאן בעניין הזה, שהערבים עשו שטות שאין כמוה. הגאווה שלהם, לא מבין את הטיפשות הזאת, לספר בשעה שמקבלים מכות אנושות, לספר על ניצחונות. וזה בלבל את הרוסים ובלבל את... כנראה שזה בלבל את חוסיין. את הרוסים אני יודע בוודאות שזה בלבל, אבל כנראה שגם את חוסיין זה בלבל. ככה אני משער. עכשיו אני מספר עוד דבר, עוד נס גדול שהיה. הירדנים הפגיזו את ירושלים. אחד מהדברים המעניינים שקרה, פגז נפל על אוטו, על מסעית מלאה פצצות. ברחוב שטראוס עמדה מסעית עם פגזים. על זה נפל פגז ירדני ולא התפוצץ. נתאר לעצמנו אם זה היה מתפוצץ. אוטו מלא פצצות היה מתפוצץ, אז כל הרחוב היה נמחק. ובמיוחד ששם גם הייתה עמדה של הפיקוד. העמדה של הפיקוד, אתם מכירים את בניין ההסתדרות ברחוב שטראוס? שם למעלה הייתה עמדת הפיקוד, ולכן הערבים ירו לשם. ופגז נפל שם. פגז פגע למעלה ולא פגע באנשים, רק במכשיר קשר, אבל הפגז השני שנפל, נפל על משאית מלאה פצצות. אם זה היה מתפוצץ, מי יודע מה היה קורה שם. פגז נפל ולא קרה כלום. לא התפוצץ. זה הציל את ירושלים מאסון נורא. אתם יודעים מה זה אוטו מלא פצצות מתפוצץ? משאית מלאה פצצות. זה נס נוסף. מה יש לי כאן? גם עצם הדבר שהסכימו לעשות ממשלת אחדות, מי שיודע, זה לא פשוט כל כך. אנחנו רגילים להגיד ככה, נספר לכם מה שרגילים להגיד, דבר שצריך לשמוע אותו, להצטער עליו. אנחנו מדברים הרבה פעמים לנסוף את כל הרבנים, את כל גדולי ישראל למקום אחד. למה? כדי להביא את המשיח. האחדות של עם ישראל תביא את המשיח. אז מה הם אומרים כולם? רק המשיח יכול לאסוף את כולם. וככה זה היה. מה שבן גוריון היה סמל. בא אליו בגין, אמר לו בוא אנחנו נחזיר אותך להיות ראש ממשלה. הוא היה סמל, כיוון שהקדוש ברוך הוא גלגל על ידו את המדינה. באיזה גיל הוא היה? לא יודע, 70 וכמה בטח. הלוי אשכול באיזה גיל? אני יודע, גם כן לא רחוק. הם היו באותו גיל פחות או יותר. לוי אשכול לא הסכים, אבל הסכים בסוף בכוח שדיין יהיה שר הביטחון. כי גם דיין היה סמל. אני לא יודע מדוע היה סמל, דיין אני בכלל לא מבין מדוע, אבל הוא היה סמל. זה החזיק את זה. דיין היה מצד ימין, שמאל... הוא היה רפי. בן גוריון פרש ממפא"י. הם הסתכסכו, אז בן גוריון עשה מפלגה חדשה, היה לו 10 נציגים בכנסת.
מפא"י היה להם 40 בערך, ולהם היה 10. הם פרשו ממפא"י, בן גוריון פרש ממפא"י, הקים מפלגה חדשה, כמו שעשה שרון עם הפרישה שלו מהליכוד, עשה בן גוריון עם מפא"י. רגע, אשכול זה... מפא"י. זה שמאלנים, נכון? מפא"י לא היו כל כך שמאלנים, היו יותר מרכז. ודיין היה? דיין היה גם שייך לו, הם פרשו ממפא"י ועשו מפלגה לבד. בגין היה ימין, ובגין הלך לבן גוריון וביקש ממנו לחזור להיות ראש ממשלה. דיין היה ממפלגה של בן גוריון החדשה. כן. עצם הדבר שהסכימו, אז אחרי כל כך הרבה סכסוכים, זה גם כן נס גדול. רב נריה טוען דבר מעניין, כדי לשים לב. אני למדתי משהו אחר, זה אולי נתייחס בשבוע הבא בלדבר על ירושלים. רב נריה, זה נס מיוחד שלפי דעתי, שירושלים נכבשה במלחמת העצמאות על ידי הניגון. על ידי? הערבים כבשו את העיר העתיקה. בתש"ח. זה גם אחד מהניסים. למה זה נס? בתוכנית של האו"ם, חלוקת ארץ ישראל בין הערבים ליהודים, היה סעיף שירושלים והסביבה יהיו עיר בינלאומית. אם אנחנו היינו שולטים על עיר עתיקה, אז האו"ם היה לוחץ עלינו. אני זוכר שהרגו את השליח האו"ם, עצם, הרג את שליח האו"ם ברנדוט. היה כאן רוזן שוודי שבא להשליט את חוקי האו"ם. אז אחד מהאצ"ל הרג אותו. היה פרשה שאנחנו הרגנו אחד משליחי האו"ם. אצ"ל הרגו אותו, קראו לו ברנדוט. בגלל שהאו"ם רצה כנראה לבצע כדבר כלשונה את תוכנית החלוקה. זה לא היה טוב לנו, מאוד לא טוב לנו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הערבים כבשו את העיר העתיקה, מהערבים אף אחד לא חושב לקחת. אם מדברים, זה רק עלינו. תמיד מבקשים מאיתנו דורשים, עלינו לוחצים, לא על הערבים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא עשה שהערבים ישלטו על עיר העתיקה. ממילא כל התוכנית של לעשות איזה עיר בינלאומית ירדה. אם ירדה התוכנית, אז ממילא כבר זה לא חשוב. כולם התרגלו שזה כבר לא עיר בינלאומית, ועכשיו שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה כבר, אז זה כבר, כולם הסכימו שזה בסדר. אומנם כל הזמן רוצים לקחת את זה מאיתנו, אבל כבר לא באותו עוצמה שאפשר היה כבר לבקש את זה. אני רואה את הנס הגדול, שעיר עתיקה הייתה 19 שנה. כשראו בזה אסון, אני אומר שעכשיו, כשאתה רואה את זה, אז אתה רואה שזה בכלל לא אסון, אלא חסד אלוקים, דווקא חסד אלוקים. שחסד אלוקים, אחרת היו לוקחים את זה. האו"ם היה תוכנית לשלושה, נוצרים, יהודים ומוסלמים? לא, עיר בינלאומית, ממש בינלאומית. בינלאומית בכלל. כמו שהיה שנגחאי, אם אתם יודעים מה זה שנגחאי. אתם יודעים מה זה שנגחאי? הבינלאומי, לא שנוצרים, יהודים, לא, שלושה חלקים? לא שייך, זה שייך לאו"ם. ממש, שייך לאו"ם. עיר בינלאומית. אני רוצה להקריא לכם מה שאבנריה כתב. אבנריה כתב דבר מעניין מאוד. אני חושב שזה היה נס כמו שאני אומר. אבנריה אומר משהו אחר, אבל גם זה מעניין. אני אקריא לכם מה שאני... בין ההגיגים והתחושות מסתמנת שאלת תמיהה, מדוע לא נתן הקדוש ברוך הוא את ירושלים בידינו בתש"ח? במה זכינו שתוחזר לנו עכשיו באורח פלא כלל או בדרך הטבע? היא נשמטה מידינו אז, ושוב באורח פלא מעבר לגרל ניתנה לנו עכשיו. מה ההבדל? למה אז לקחו לנו את עיר עתיקה, ולמה עכשיו הקדוש ברוך הוא יחזיר לנו אותה?
אז אני עניתי לכם את התשובה שלי. אז הוא אומר ככה, התשובה לכך רמוזה בסוד שיחם של חכמי קדם על ירושלים. נאמר בתלמוד הירושלמי, כתוב, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לירדן. על זה באמת, יש אומרים שכאן הרמוז, מה שקרה בימינו, שירושלים הייתה חצויה והתחברה, כעיר שחוברה לירדן. אז המדרש הירושלמי אומר אחרת, כעיר שחוברה לירדן, עיר שמחברת ישראל זה לזה. ובבבלי כתוב, לא תוכל לסבוך את הפסח באחד בשעריך, לא אמרתי אלא בשעה שכל ישראל נכנסים בשער אחד. אכן, לפני 19 שנה פרץ הפלמ"ח דרך שער ציון, ואילו חיילי אצ"ל עמדו לפרוץ דרך שער שכם. מפולגים ומפורדים היינו. אילו הצלחנו אז, היו 2 אוחזים בירושלים, וכל אחד היה אומר כולה שלי. ירושלים הייתה הופכת למקום של פירוט, לסיבה של מריבה ומדון. סלי ירושלים היו הופכים לסלי מחלוקת. ואילו באמת ירושלים לא נחלקה לשבטים, היא ניתנה לעם ישראל כולו. ומקרא מלא הוא, שאלו שלום ירושלים, ירושלים באה להרבות שלום בעולם. ולכן, רק אתה, כשנכנסנו כולנו דרך שער אחד, שער האריות, אינם כלביא יקום, כארי התנסה. הצנחנים התנסו דרך שער האריות. רק אתה, כשכולנו מאוחדים, כשבראשנו עומדת ממשלת ליכוד לאומי, כשצבאנו הלוחם וצבא אחיד, צבא הגנה לישראל, וכשאחרינו עומדים בלב אחד כל אחינו אשר בתפוצות הגולה, רק אתה זכינו למורא גדול המחזיר שכינתו לציון, החזיר לנו את ירושלים. מופלאים הדברים המובאים בפירוש הרד"ק על הכיבוש הראשון של ירושלים, ובדברי הימים נאמר, וילך דוד וכל ישראל. למה אומר הרד"ק? לפי שהייתה קבלה אצלם, כי ציון ראש ממלכת ישראל, ציון צריכה להיות המקום של ממלכת ישראל, ולא ינקוד אותה אלא מי שיהיה מלך על כל ישראל. כיבוש, לכן יהושע לא כבש אותה. כיבוש ירושלים תחילתו ראשיתו בייחוד שבטי ישראל, ואף ראש אחריתו בברכת אחדות האומה. ככל שנמשיך להיות מאוחדים ולוכדים תהיה ירושלים כולה שלנו, ונהיה לנו השם חומת אש סביב. אז הוא רוצה לומר שירושלים קיבלנו אותה רק כשהיינו מאוחדים, כי בתש"ח עדיין היה עוד פילוגים. הסיפור הכי נורא של תש"ח זה היה אוניית אלטלנה. אתם מכירים את הסיפור? שירו על האונייה של העצר. אם כך, אז אלה הם הסיכומים של הניסים שהיו לנו במלחמה. התוצאות היו ניסים אחרים לגמרי, שזה לא שייך למלחמה, אבל תוצאות של המלחמה. הנס הגדול שיהודי רוסיה פתאום התעוררו. סיפר לי רוסי אחד שבהתחלה לימדו אותו שישראלים הם גנגסטרים, הם אנשים שצריך, הוא רצה להיות בצבא הרוסי להילחם נגד ישראל. כשפרצה מלחמת 6 הימים פתאום הוא הרגיש שזו מלחמה נגדו, ואז הוא אמר, תשלחו אותי להילחם, למות בעד ארץ ישראל. הנס הגדול שזה עורר את היהודים. זה הנס הכי גדול, וזה אני רוצה להסביר. לכן אני מחלק לשלושה דברים את התקופה ההיא. התקופה הראשונה זה ממשלת האחדות, וגם הגלגולים שהקדוש ברוך הוא גלגל, שרוסיה מעוררת את המלחמה, ולא הערבים לבד, אלא רוסיה, כי בעיניי זה מלחמה משיחית. כי כמו שכתוב ברש"י, שכשעשיו אמר ליעקב, ניסה ונלכה לנגדך, אמר לו, הצאן רכות והצאן עלות עליי והילדים רכים, יפגעו יום אחד ומתו. עד אבוא, ניסה לפניי ועד אבוא אל אחי שעירה. לגבי שמיטה, איזה היה איזה שנה זה? במוצאי שמיטה, בן דוד. מוצאי שביעית, זה היה במוצאי שביעית באמת. אז זה אותו במוצאי שביעית, זה אותו שנה? במוצאי שביעית, בדיוק אחרי השמיטה. אחרי שמיטה? בדיוק אחרי שמיטה זה היה. זה היה אחרי שמיטה בדיוק. אז ועלו מושים והר ציון לשפוט את הר עשיו. משמע לכאורה שניכנס למלחמה ממש ברוסיה, בהר עשיו. אבל
אני חושב שאפשר גם לקיים את זה, מה שהיה, שהצבא הרוסי קיבל מכה קשה מאוד, כל הדוקטרינה שלו, איך להילחם, התבטל ממש כל השיטה של רוסיה, הם בנו להם את הבונקרים, הם בנו להם איפה להעמיד את הטנקים, איפה להעמיד, כל השיטה הרוסית קיבלה מפלה קשה מאוד. המטוס הרוסי הוא פעל בקרבות אוויר נגד המיראז' הצרפתי. אף על פי והטנקים של הצרפתים, האמקסים, הקלים, היה לנו גם טנקים אמריקאים, פאטון. אבל ה-T-54, מה שהיה לסטלינים, הכבדים של רוסיה, היו הרבה יותר רציניים. ובכל זאת, הטנקים הצרפתים והאמריקאים חיסלו אותם. וגם כן, נס גדול היה. זאת אומרת, הם טוענים ככה, אני מקווה שזה נכון מה שהם כתבו. הם כתבו שאחד הדברים היה, גם כן, הטנק הרוסי אפשר היה לפצח אותו. השריון של הטנקים היה 220 מילימטר, 22 סנטימטר, עובי. כזה שריון הזה. שהפגזים לא יכולים מה היה? כמה? 220 מילימטר, זה 22 סנטימטר, עובי של שריון. שום פגז לא עובר את זה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שמלמעלה. לא. הם השאירו את הרזרבה של בנזין על הטנק. כי חיברו לכל טנק רזרבה, כי הם היו צריכים לנסוע מרחק גדול, אז שמו מכלי דלק על הטנקים. כשהגיעו למלחמה נשארו מכלי דלק על הטנק. והישראלים הפציצו את המכלי דלק והם נדלקו, ואז הטנק עלה באש. המכלי דלק התפוצצו, הופצצו. מה, זה היגיון אומר שחייב להוריד אותו דלק לפני. היה צריך להוריד אותו כשנכנס למלחמה, כי אם פגז פוגע בטנק, אז הוא לא עושה כלום, אבל אם פוגע... למה לא הורידו? הקדוש ברוך הוא לא נתן, זה גם כאחד מהניסים. שהטעות של הערבים הייתה שהם באו עם המכלי דלק והשאירו אותם על הטנקים. אז הישראלים הפציצו את המכלי דלק, וכך העלו באש את הטנקים. את השריון לא יכלו לפצח, אז הם פיצחו את המכלי דלק. והעלו באש את הטנקים. אם זה מדויק כמו שהיה ככה בכל המקומות, אז זה נפלא ביותר. מה הקדוש ברוך הוא עשה כאן. זה עוד חלק מהנס. שאני ציינתי לכם פה קבוצת דברים שלא רגילה. הניסים שאנחנו הצלחנו להקדים אותם, זה תחליטון, שזה עניין טבעי. אנחנו יותר זזים בכל מיני מקומות. הטעות של הערבים שלא הורידו את הבנזין, זה... טעות שלהם. זה לא טעות שלהם, זה כוונה שקדוש ברוך הוא מסובב את העניינים. אני מבין שזה, אבל... זה פשוט מובן, אם הוא נכנס למלחמה ויש לו טנק שמגן עליו, פתאום הוא מוסיף את הדבר שנגד כל המגן, הוא שובר כל המגן, את הבנזין. אנחנו רוצים לראות איפה הקדוש ברוך הוא יתערב פה, אז מניתי לכם שורה של דברים שאני חושב שראויים לתשומת לב. ודאי, יש כל הזמן ניסים שהם אלפים היו שם, אז אי אפשר למנות אותם. אני רציתי לבחור רק דברים מרכזיים שאני יכול להצביע. הנה תראו איך שהקדוש ברוך הוא יתערב פה. עם הענן, עם המכלי דלק, עם השלום שבתוך עם ישראל פתאום נהיה אחדות. במלחמת יום כיפור זה לא הלך, אי אפשר היה לעשות את זה. זה לא סתם. במלחמת השחרור זה לא הלך, במלחמת יום כיפור זה לא הלך. רק במלחמת ששת הימים זה הצליח. בישראל היו 679. הרוגים מיידית. מתו אחר כך מבצעים עוד אולי 100, אני יודע כמה. מה, עוד 100? מתו מהפצעים. כמה ערבים באותו מלחמה? 8,000. 8,000 בסך הכל, סוריה, ירדניה מצרים לבד, אני חושב. מה?
מצרים לבד, לא, בירדן לבד היה 8,000 הרוגים, היה להם 10,000, אני חושב. רגע. לא יודע כמה, אף אחד לא ספר אותם. אבל זה מספר לא 1,000. לא, אלפים, 10,000 אולי. כדאי להזכיר את זה, חסן השני, מלך מרוקו, אמר בשידור לעמו, מיד אחר התבוסה הערבית הגדולה, למה לא לרמות את עצמנו? אלוקים הוא אשר עולל זאת, שילם לערבים בעד חטאיהם ופשעיהם. גם כן, סגן אלוף מצרי שנפל בשבי, הוא מלמל בהתרגשות כנה בתוך פחד לבאות. אתם היהודים שדים, גיבורים, אם אפילו אחיה 1,000 שנה לא אוכל להסביר לעצמי מה בעצם קרה כאן. הנשק שלנו לא פעל דווקא ברגע המכריע, ואילו אתם קלעתם למטרה בלי לדעת בעצמכם. מה לעשות? נצחנו, כנראה אללה עמכם. אני נכנע. היו דברים, הרבה ניסים כאלה, אבל זה לא משהו הוא כך בולט, לכן אני בחרתי את הדברים הבולטים. להראות לכם, ככה אני חושב שזה הדברים הבולטים. יכול להיות שזה לא מדויק מה שאני אומר, אבל אני הרגשתי כך. זה מה שאני רציתי מכם. עכשיו צריך לדבר איפה החלק הרוחני שבדבר. אז אנחנו נשאיר לשבוע הבא, כשנעזור. בשבוע הבא אני רוצה לדבר איפה החלק, זה, אני נסכם, אני אומר 3 דברים יש. לפני המלחמה, הניסים שלפני המלחמה, הניסים של המלחמה, של ההצלה, אחר כך הניסים הרוחניים, מה זה ירושלים, מה זה כיבוש ירושלים, מה כיבוש ירושלים נתן לנו. לכן אני אומר, יש יום ירושלים, יום המלחמה, והיום ההכנה למלחמה, היום האחדות הלאומית. אני מחלק 3 דברים היום. אף פעם לא חידדתי לעצמי את הדברים כמו שעכשיו אני בכוונה עובד על זה. אני מרגיש שיש כאן עוול לקדוש ברוך הוא שאנחנו לא לומדים את התקופה הגדולה שהייתה. זה מזכיר לי מה שאמרתי עם חזקיהו. לא אמרנו שירה, הפסדנו את המשיח בזמן חזקיהו. גם פה היה דברים גדולים מאוד ואנחנו לא אומרים שירה. מלחמת נפרץ גם, אז... לא, מלחמת הנפרץ לא עשתה כזה שינוי. פה יש כמה שינויים גדולים. פה ניצחנו את רוסיה למעשה גם כן. האחדות, ניצחון במלחמה וקבלת ירושלים. עכשיו נדבר על ירושלים, על זה אני רוצה בשבוע הבא לדבר על ירושלים.